מה קורה חברים? כאן לידור דיין. בסרטון הקצרצר הזה אני רוצה לשתף אתכם רגע במשהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה זמן תחת לחץ. רבים מכם שעוקבים אחרי העבודה שלי יודעים כמה אני באמת מאמין שכשאנחנו עובדים על השרירים שלנו, כן, אני מאמין שחשוב לעבוד בצורה נכונה, בצורה ביקורתית, ולא רק להרים משקל ולהזיז אותו מנקודה א' לנקודה ב', אלא כשאנחנו מזיזים את המשקל לעבודה שאנחנו עובדים איתו, אנחנו רוצים לעבוד בקצב תנועה מסוים בשביל להשאיר את השריר שלנו תחת יותר לחץ. ואני אסביר. כי כשאנחנו רק עובדים על כוח ומנסים רק להזיז יותר ויותר משקל, אם אין לנו שליטה על המשקל שאנחנו עובדים, סביר להניח שאנחנו נפצע את עצמנו, ולטווח הרחוק, שזה 5, 10, 20 שנים קדימה, אם אנחנו נמשיך להתאמן, מה שיקרה זה שהגוף שלנו יתחיל לפתח בעיות, ובין אם זה כאבים במפרקים, כאבים בברכיים וכאבים בכתפיים. אז בשביל למנוע את זה, חשוב מאוד לעבוד בצורה נכונה. עכשיו, מה זה בכלל זמן תחת לחץ? זה היכולת שלנו לבצע תנועה תחת זמן מסוים. אני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה. אם אנחנו עכשיו מבצעים לחיצת חזה בשכיבה אימון, וקצב התנועה שלי היא שנייה ירידה ושנייה הרמה, ואני מבצע 10 חזרות, אז כמה זמן עבודה כל התרגיל הזה ייקח? 20 שניות, נכון? שנייה ירידה, שנייה הרמה, תכפילו את זה ב-10 פעמים, שאנחנו עושים 10 חזרות, זה 20 שניות. עכשיו, לעומת זאת, אם אני מבצע אותו הדבר, עושה לחיצת חזה בשכיבה, מבצע 10 חזרות, אבל קצב התנועה שלי כאן הוא שונה. זה אומר שאני הפעם יורד 3 שניות ועולה שנייה. אז יש לי 4 שניות לכל חזרה. מכפילים שוב ב-10, מה קורה? 40 שניות שהשריר שלי נמצא תחת לחץ. וזה בהרבה יותר חשוב לעבוד בצורה שאם אנחנו מחפשים עלייה במסת שריר, אז הטווח האופטימלי יהיה בין 40 ל-60 שניות. כשאנחנו מנסים להיות חזקים יותר ולפתח יותר כוח, אז טווח עבודה שהוא בין 4 ל-20 שניות זה עבודת כוח. בין 40 ל-60 שניות יהיה עבודה על היפרטרופיה, ובין 70 שניות ל-100 שניות יעבוד לנו על סיבולת שריר. מאוד חשוב להבין, א' כל, מהם המטרות שלי, מה אני באמת רוצה להשיג בחדר כושר, כי אם אני מחפש לצורך העניין להיות חזק יותר, אבל אני עובד על כל תרגיל, המון המון חזרות, ומבצע כל סט בין 70 ל-100 שניות, אז מה שיקרה, אני בכלל מפתח יותר סיבולת שריר ואני לא עובד על כוח. אז מאוד מאוד חשוב שתבינו קודם כל עם עצמכם מהי המטרה העיקרית שלי לשמה אני הולך לחדר כושר, ואם זה היפרטרופיה, בניית מסת שריר, פיתוח גוף אסתטי יותר, אז חשוב מאוד להיות בטווח הזמן הזה של בין 40 ל-60 שניות בכל סט שאתם מבצעים. אז זמן תחת לחץ פלוס טכניקה נכונה פלוס הפעלת השריר הנכון בעת ביצוע התרגיל יגרום לנו לעבוד על השריר בצורה האופטימלית ביותר לפיתוח מסת שריר. קצב טוב יהיה 3 שניות מתיחה ושנייה הרמה כפול 10 חזרות, או 4 שניות מתיחה ושנייה הרמה ל-8 חזרות. בשני המקרים העבודה תהיה של 40 שניות. עוד דבר אחרון לפני שאני מסיים את הסרטון, חברי הטוב חיים סבן כהן, בום, חיים כהן, עורך שיעור פרטי באינטרנט ביום ראשון הקרוב, ב-25 ביוני, בין השעות 8:30 ל-10 בלילה. בשיעור חיים יגלה לכם 3 טכניקות פשוטות שיעזרו לכם למקסם עלייה במסת שריר מבלי לבזבז שעות על גבי שעות בחדר הכושר וכספים מיותרים על תוספים חסרי ערך. אז להרשמה לחצו על הלינק שמתחת לסרטון הזה. אז עד כאן לסרטון הזה חברים, אם יש לכם כל שאלה נוספת תשאירו לי הודעה מתחת לסרטון. ועד הסרטון הבא, כמו שאני תמיד אומר, אל תפסיקו לחייך. נתראה בקרוב.